טוב, אני נמצאת עכשיו במספרה של ניסים, האלוף, המקצוען. היי ניסים. מה נשמע, מה קורה? ואני רוצה להגיד לכם שרכשתי ממנו ערכה מושלמת לשיער. תביא את הסגול, שיבוא את הסגול. את הסגול, צודליון. יש בזה סרום, ומסכה, ושמפו ללא מלחים, וזה עושה את השיער פשוט נעים בטירוף. ופיצולים. מה אתה רוצה להגיד עליו, על הערכה שלך? ודברים כאלה. אני ממליצה, אני משתמשת בזה, וזה ממש ממש טוב. כדאי לכם, ניסים סופר, מעצב שיער, גם עשה לי עכשיו שורש, ורכשתי ממנו את הערכה. אני ממש ממליצה, ממש ממליצה. וזה גם זול, 200 שקלים. מלא דברים מבפנים, מלא.